תביא רגע את התמונה. שם? אתה מרשה? כן, כן. הוא היה בן? 16. ובן כמה אתה היית? 5. כל הסיפור שלי לקדוש ברוך הוא מאוד קשור אליו. אח שלי היה שכיב מרע בבית חולי, וההורים שלי ישבו 24 שעות, ושלחו אותי לכפר, לדודה שלי. אתה הבנת שאחיך הולך למות? לא, לא זכור לי, אני זוכר שבאתי לשבעה. בשבעה אמא שלי הצדיקה הסתכלה עליי, נכנסתי, הרימה את העיניים, נתנה לי את החיוך המדהים הזה שלה, ואמרה לי, שולי, הקדוש ברוך הוא לקח את אמאלה, כי הוא לוקח את הטובים אליו. טעות פטלית, מסכנה, רק הצל שמח אותי. מאותו יום אמרתי, אני לא רוצה ללכת, אני אוהב את החיים, אני נהיה רע. הוא לוקח את הטובים, אז בוא נהיה רעים, אז הוא לא ייקח אותנו. ממש ככה. איבדתי את יראת שמיים, והחוסר יראת שמיים הזאת אפשרה לי להתחיל חלל שבת בגיל מאוד צעיר. לא פחדתי מספיק. מה שכן, תמיד זה היה מלווה באיזה... איזו תחושה עמומה כזאת של משהו נורא יקרה. תמיד היה לי את התחושה הזאת, שנפטרתי ממנה רק אחרי שחזרתי בתשובה. אני דייג, יש לי ספירת דייג. כל דייג יודע שיש רוח אחת שהוא צריך נורא לפחד מפניה. זה רוח דרום הערבית. שאם מגיעה, סימן ששערה בא. אני יודע שיש אנשים שיצאו מזה בחיים, ויש כאלה שנהרגו. אלה שיצאו בחיים אחזו במשהו, ולא עזר כלום. לא הגובה של הגלים, לא העוצמה של הרוח, לא כמות המים שבלו, ולא חריש שאכל להם את הכפות הרגליים. הם אחזו בקרש עד שניצלו. כן. אין לי קרש. אין לי. אם תבוא רוח דרום הערבית, אני אצלול למצולות כמו אבן.